שימו לב, יש עסקת מציאה, דירה במגדל העמק במסגרת פינוי-בינוי. למה היא כל כך מציאה? כי בוועדה מחוזית זה אומר שאנחנו בעוד שנתיים בהיתר בנייה. כדי להגיע לוועדה מחוזית צריך לעבור המון חישוקים שהם מוקפים באש. דבר ראשון זה בעצם התארגנות ובחירת נציגות. אם אני אראה לכם איך זה נראה בסרגל כלים, זה נראה כמו סולמות ונחשים שהיינו קטנים. כל שלב שבדרך הוא שלב שלוקח שנים או אפילו חודשים רבים כדי להגיע למצב של איזושהי תזוזה. סרגל ראשון זה סרגל חברתי. היכרות ורעיונות, גיבוש נציגות, הסמכת נציגות, הכשרת נציגות, תהליך בחירת עורך דין מייצג, בחירת עורך דין מייצג, הכרזת מכרז קבלנים, בחירת יזם וסיום תהליך. אוקיי? וכאן זה מתחיל תהליך תכנוני, הכרזה למתחם, הצגת חלופות, זה אומר שאתה צריך להשיג תוכניות אחרות כדי להראות אלטרנטיבות לוועדה. דיונים בוועדה מקומית, שימו לב, כל דיון בוועדה יכול להיות 12 דיונים. יכול לקחת שנים, כן? ועדה מחוזית. הפקדה, סיום ההפקדה, אישור התוכנית ובקשה להיתר. אנחנו נמצאים בוועדה מחוזית, סיפור של 2 עד 3 להיתר בנייה. לפי מה שנאמר על ידי הנציגות, סיפור של 2. אם זה מעניין אתכם, תצרו איתי קשר. אגב, הוא מחיר מצחיק, המחיר הוא 950,000 שקלים לעסקה. לקחת בחשבון שזה דירת 3 חדרים, יפהפייה, ואם אנחנו נסתכל על דירות כאלה באזור הקריות, קריית ים, קריית חיים, דירות בשלב כזה מגיעות ל1,450,000, 1,650,000 בין לבין. זאת אומרת, זה ממש מחיר טוב.